שלום רב לרב, הרב, זה, אתם רואים, הוא עושה את זה בכוונה, הסיום. כן, כן, הוא חוזר. שלום רב לרב, הרב, סיפור 300 הלוחמים של גדעון מתאים בדמיון ל-300 הלוחמים של ליאונידס, מלך ספרטה. אתה מתכוון ליאונידס. ואולי אומץ מהמיתולוגיה. כמו הסיפור על סרגון, מלך קיש. שהוכנס לטבע בנהר הפרת, רק סיפור, יום טוב מאמסטרדם. כי השואל קורא לעצמו ברוך. כן, זה רמז לשפינוזה. כן. אבל האמת, שאתה גם צודק וגם לא צודק. אנחנו רואים הרבה פעמים מוטיבים חוזרים, גם בסיפורים התנכיים ובסיפורי האגדות שלנו, וגם בסיפורים של המיתולוגיה הכללית וכו'. ואז יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת היא לומר, אנחנו העתקנו מהגויים. אפשרות שנייה, לומר, הגויים העתיקו מאיתנו. אפשרות שלישית היא לומר, אותו מוטיב חוזר על עצמו בהשגחה אלוהית עליונה בכמה תבניות. ובעם ישראל, המוטיבים האלה מנוצלים לקידוש שם שמיים. לכן, למשל על סרגון, שהיה ילד ששמו אותו, זרקו אותו לתוך הטבע על נהר פרת. ואחר כך ימצאו אותו, ואחר כך נהיה מלך אשור, וכו' וכו'. סיפורים כאלה, יש מלא סיפורים כאלה, שהמחקרים טוענים שזה המקור לסיפור של משה בטבע על הנילוס. וזה אמית שיש הרבה צדדים דומים שם בין שני הדברים. התשובה היא שזה נכון, זה דומה. כי באמת, ריבונו של עולם, העניין האלוהי, איך אומר רבי יהודה הלוי? העניין האלוהי כמו עומד ומצפה למי שיקבל אותו. אז זה פשוט, יש איזה רעיון שהולך וטס לו בעולם וקבל כמה צורות. עד שזה מגיע לצורה המושלמת, משה רבנו. אז אותו סיפור עם ה-300 לוחמים של ליאונידס. אגב, אני רוצה לציין שהסיפור על גדעון, במקרה דנן, הוא עתיק הרבה יותר מהסיפור של ליאונידס מלך ספרטה. אז אתה אומר שזה יכול להיות שזה קרה לפני. מה? הסיפור של גדעון. במקרה שלנו קשה לקבל את התיאוריה שלו. אני פשוט רציתי לתת עיקרון כולל. יש הרבה פעמים מוטיבים דומים, ומה שחשוב זה לא רק לראות את הדמיון, מה שנקרא ספרות השוואתית. צריך גם לראות את ההבדל. ההבדל הוא מאוד מאוד משמעותי. מזה לומדים משהו. אבל יש נגיד מיתולוגיה על מבול. כן, הנה, דוגמה פשוטה מאוד. אינומה איליש, כן? המיתולוגיה על המבול. בגרסה השומרית, אחר כך בגרסה האקדית, ותנפישתים וכו'. גילגמש וכו'. כן. אז מה שמעניין, תלמד את זה ותראה את ההבדל. למשל, לפי עלילת גילגמש, למה היה המבול? לא. זה כבר סטייה לכיוון היהדות, מה שאמרת. כן. לפי הסיפור של עלילת גילגמש, המבול היה בגלל שהאלים רבו ביניהם, וזה עשה הרבה מאוד רעש, כי הם היו בתקרה של העולם. ומרוב רע שהם עשו, התקרה התמוטטה וככה הגיע המבול. יוצא שאין יסוד מוסרי למבול. זה איזה קפריזה של האלים שבכלל לא שמים לב למה שקורה ומחריבים את העולם. לפי התורה, למה היה המבול? מסיבות מוסריות, חטאו לפני האלוהים, חמאס. לא, שנייה, תן לי לגמור את הדרשה שלי. אני באמצע הדרשה, אתה מבין? סופרים זקוקים גם למרחב מחייה. זאת אומרת שהמבול אצלנו הוא תולדה של הנחיה מוסרית של ההיסטוריה. ולכן זה חשוב כן ללמוד את ההקבלות כדי לראות במה ההבדל. כן, בבקשה. אפשר לומר, יש פה שתי פרשניות לאותו מקרה או שיש שני מקרים שונים? אז לפעמים זה שתי פרשניות לאותו מקרה, ולפעמים זה מקרים שונים. בסדר. למשל, יש הסיפור המפורסם, על בלרופון. נכון? מפורסם. מפורסם, כן. מובא באיליאדה של הומרוס. כן, מה זה בלרופון? בלרופון היה נער יפה ביותר ששירת את מלך ארגוס. והיה כל כך יפה שאשתו של המלך התאוותה לו ואמרה לו שכבה אימי. וימען, והוא ממש לא אהב את זה, ברח דרך החלום. היא, זה ממש לא מצא חן בעיניה, היא סיפרה לבעלה שהוא ניסה
לנוס אותה. ואז מלך הארגוס חשד באשתו, לכן הוא לא הרג את בלרופון, אבל הוא אמר, אני אעמיד אותו בניסיון. שלח אותו עם מכתב אל אחד ממלכי החיתים, ובמכתב היה כתוב, תטיל עליו כל מיני ניסיונות, וכדי שיחוסל. האיש עושה את כל מה שמלך החיתים דורש ממנו, וכל דבר שהוא עושה, האלים מצליחים בידו. הוא חוזר לארגוס, כולם רואים שהוא צדיק, ואז המלך נותן לו את ביתו לאישה. יש לי הרגשה שהסיפור הזה מוכר לי ממקום אחר, אני לא זוכר בדיוק. מה? יש סיפור דומה, נכון? ביהדות. יש סיפור דומה. עכשיו, הסיפור הזה מסופר באיליאדה של הומרוס. עכשיו, מה זה אומר? נגיד ככה, לא, הוא לא קדום, זה הומרוס מתאר תקופה שהיא בערך תקופת השופטים. עכשיו, מתי הוא כתב את זה בעצמו, הוא יכול להיות שיותר מאוחר. יש ויכוח בין היוונים עצמם על זה. אבל לכל פנים זה סיפור עתיק. עכשיו, מאיפה הוא לקוח? האם המחבר שמע על הסיפור של יוסף הצדיק, או לא שמע? מה זה משנה? כלומר, הרי רוח השם נמצאת בעולם כולו, והיא נקלטת לפי הכלים באופנים שונים.